שלום כולם, כן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לרביעי באוגוסט 2016, ירח באריה, באריה צמוד לוונוס בבוקר, זמן של כיף ואהבה, אבל מיד כבר ב-8.30 תשע בבוקר הוא הופך להיות שחור, והוא שחור עד השעה עשר ועשרים, עשר ורבע פחות או יותר, כשהוא נכנס לבית ומביא הם איתו אנרגיות הרבה יותר קפדניות, פרפקציוניסטיות, עדינות, מבחינת הצורך שלהם, בעידון, בעידון ההפך מגסות ממה שהיה קודם, מהאנרגיות של האריה, והוא נכנס לבתולה במרובה למרס. מה זה אומר לנו? זה אומר שאנחנו יכולים להיות ממש פאסי, פאסי, איך אומרים את זה בעברית? ממש מקפידים על קוצו של יוד, אוקיי? ואנחנו יכולים להתעצבן נורא מהר כשמשהו לא בדיוק כפי שאנחנו רוצים, אנחנו יכולים להיות מפונקים בעניין הזה קצת. וצריך לזכור לא לעשות את זה, ודווקא להימנע מעימותים בשעות הבוקר. אחר הצהריים הרבה יותר נחמד עם משולש לקרס משושלת ג'ונו, זמן מצוין לבלות בקרבת אנשים שאנחנו במערכות יחסים ארוכות איתם, בין אם עם שותפויות עסקיות, חבריות או כמובן רומנטיות, זמן שיכול ככה לתדלק את השותפויות האלה, את מערכות היחסים הארוכות האלה. וזה בכלל ערב שבו יש המון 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 תקשורת. הירח, נדבר על הרגש שלנו, נצמד למרקורי שמדבר על התקשורת בינינו, ויש שם תקשורת כנה, רגשית, שאנחנו יכולים בעצם להוציא ולהכניס את מה שצריך, וזה ערב מצוין גם כן לספיגה של ידע חדש. אם אתם אה, אה, קוראים ספר מעניין, הולכים להרצאה מצוינת, אה, גלריות, אה, קונצרטים, Uh, כל דבר שמערב ספיגה, ספיגה של ידע ותקשורת וכמובן מוזיקה, מוזיקה ובמיוחד uh, uh, מילים, מילים, ערב מצוין בשביל כל הדברים האלה. אז שיהיה לנו באמת יום מצוין ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילו, להתראות.